אם כן, מה זה פסח? פסח זה יום הולדת של עם ישראל. נולד עם. בהתחלה לא היינו עם, היינו משפחה. אחר כך המשפחה גדלה, 70 נפש. 70 נפש, זה גם לא עם. מה? לאמא שלי היו 65 צאצאים. חצי לי, חצי לאח שלי. זה עושה שוויון בין אחים. כשמה שנפטרה הייתה ירושה, אז חילקנו לשניים, אז היה כתוב 51 שקל. לא 50 שקל, 45 אגורות. איי, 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 איי. איך נחלק אגורה? אחי אמר לי, אתה בכור. אני מוותר לך על חצי אגורה. יש משפחות, אחר כך רבים על הירושה, נעשים ברוגז. אם המת היה יודע, הוא לא היה מת. טוב, אז 70 נפש זה עוד לא עם. ומ-70 נפש הפכנו לעם. ל-60 ריבו. 60 ריבו גברים מגיל 20 שנה ומעלה. גם 60 ריבו פלוס נשים, ילדים, זה מגיע ל2 מיליון נגיד. זה לא עוד לא חייב להיות עם. כדי להיות עם יש תנאים, צריך מספר, צריך ארץ, צריך כוח, צריך רצון להיות עם. איך נהיינו מ-70, 60 ריבו? כמה זמן היו מצרים? 210 שנים. זה נס. חכמים אומרים, כל אישה ילדה 6 בקרס אחד. זה נס. זה מליצה. כי הרי יש מדרש שאומר 60 בקרס אחד. ויש דעה 600. זה לא יכול להיות. זה משל. אבל נגיד פשוט, שכל אחת ילדה 6 ילדים. כמה ילדים אתם? שלושה. אתה? חמישה. חמישה, הם מתקדמים. ארבע. מה? ארבע. ארבע. שבע. שבע, או? שבע. שבע, או. ממוצע? 6. חיפה ילודה גדולה. מה? חיפה היא ילודה גדולה. חיפה היא ילודה גדולה. לפחות זאת אני לא הולך לגור בחיפה. ממוצע, תעשו חשבון, ממוצע 6. עכשיו, אם כל זוג יש לו 6 ילדים, כל דור זה פי 3, נכון? עכשיו, דור ממוצע 20, גיל 20. מתחתנים צעיר. נגיד מתחתנים בגיל 17, אז 6 ילדים, 23, וממוצע. כמה דורות זה 210 שנים? 10 דורות. אם כן, כל דור פי 3. אז כמה יש לי אחרי 10 דורות? 3 בחזקת 10. כמה זה 3 בחזקת 10? 3, 9. 27,
81, 80, 240, 720, 700, 2,000, 6,000, 18,000, 50,000. פי 50,000. 50,000 כפול 70. 350. מה? חמישים אלף. חמישים אלף כפול 70. 3.5 מיליון. 3.5 מיליון. ואני רציתי להגיע רק ל-600,000. והגענו ל-3.5 מיליון. נו, אז מה הנס? הנס הוא שבאותה תקופה שישה ילדים אפשר ללדת, אבל היו מתים, היו הפלות, היו מחלות ילדים. אנחנו לא רגילים לזה. בארץ, ארץ מערבית, אין הרבה הפלות. וילדים שמתים עם מחלות ילדים, זה נדיר. אבל פעם, במערב, מתוך 3 ילדים, 2 היו מתים ממחלות ילדים. ובמדינות הלא מודרניות, 6 מתוך 7 היו מתים ממחלות ילדים. איך קוראים לנס שלא מתים ממחלות ילדים? חיסון. היי. זה לא נורא. אפשר גם חיסון מדבקה, אומרים את זה. לא נורא. ולא מתו. זה נס. במיוחד שחיו בעבדות ומסכנות. בעבדות ומסכנות. אין הרבה ילדים. עם שהוא במלחמה, יש פחות ילדים. כי האבא לא בבית, כי אין מה לאכול. לא מכנסים לרעיון שאין מה לאכול. הראש במקום אחר, וכן הלאה. תמיד עם במלחמה, ירידה ואחרי מלחמה. אז זה בכל זאת נס. כן, מי רצה לשאול? לא, אף אחד לא רוצה לשאול. כן, ודאי. 6 בקרס 1, תיאורטית אפשר. זה אומנם נדיר, אבל זה קורה. אבל לא 60, ואולי לא 600. אז אם 60 ו-600 זה משל, אז גם 6 זה משל. לפעמים מדברים במספרים. שקול, נכון. למשל, כתוב הגמרא, תאכל ארוחת בוקר. מי שאוכל ארוחת בוקר, 60 אנשים לא משיגים אותו. אומרים התוספות, ו-61 כן, ו-59 לא. אלא זה ביטוי לומר הרבה. כמו שאחד אומר, אמרתי לך כבר 1,000,000 פעמים לא להגזים. זה מספר איכותי כזה. לכן, אבל זה נס, אבל המספר, זה לא מספיק המספר, אמרנו. מה? יש, כמה יש בארצות הברית, לא יודע מה, כושים? מיליונים, מיליונים, הם לא עם. וסינים, ולא יודע מה, הם לא עם. בשביל להיות עם, צריך כוח. וגם צריך ארץ, לא יכול להיות עם במקום אחר. וצריך גם לרצות להיות עם. מה, סיני באמריקה, הוא רוצה להיות עם? לא, הוא מאושר, שהוא אמריקאי. אז הבעיה של ארץ, קיבלנו. הנה, עלינו לארץ. הבעיה של ה... של הכוח,
למדנו במדבר. למדנו במדבר להיות חזקים. למה? כי המדבר זה מקום קשה. מי שחי חיים קשים, אומר הרמב״ם במורה נבוכים, הוא נעשה גיבור. אבל מי שלומד במכינה, ישן על מזרון, אוכל בבוקר עם כפית, יושב על כיסא מרופד כזה, עם חור פה, כדי שלא יהיה קצת מרובע, הוא נאמר, נעשה סמרטוט. הולך לצבא, לצהל, בכוונה, תשבו על הרצפה. תשנו על מקום קשה. אל תאכלו, כן תאכלו, רוץ, קום, אדם נעשה גיבור. כמו שאומרים, קשה באימונים, קל בקרב. כמה פעמים ביקשתי שבמכינה ישנו על הרצפה. לא יהיה אוכל, יהיה קר בחורף, חם בקיץ. הם לא רוצים. הם משתדלים שיהיו תנאים לא נוחים. משתדלים, מאוד משתדלים, אבל לא, זה לא מספיק להשתדל. לא מספיק להשתדל. אז 40 שנה. ואמרנו עוד משהו. צריך לרצות להיות עם. לא באמת. היינו במצרים. מתבוללים. שכחתי. הגענו ל-60 ריבו, 600 אלף, אבל לפי החשבון זה 3.5 מיליון. אז יוצא כמה זה 350 מיליון חלקי 600 אלף? חמישית בערך. והחמושים יצאו ממצרים, נכון? אחד מחמישה יצא. כלומר, הפכנו מ-70 ל-3.5 מיליון, מ-3.5 מיליון חמישית יצאו. בערך 600 אלף. רואים איך אנחנו טובים במתמטיקה? 600 אלף. ואחרים, הם רצו להיות מצרים. מה נעשה? הם לא רצו להיות עם. טוב להם במצרים. וגם אנחנו שיצאנו, זכרנו את האבטיחים, וזכרנו את השומים, וזכרנו את הדגה. זוכרים כל זה. גם היום יש יהודים באמריקה, וגם בארצות אחרות. הם לא רוצים לעלות לארץ. טוב להם שם. וזה טעות. למה טעות? יש להם פרנסה, יש קהילה, יש בית כנסת, יש כשרות, אבל אין להם מדינה משלהם, אין להם צבא משלהם, אין להם שפה משלהם. אז מה? הם לא מבינים את זה? לא. למה? כי התרגלו להיות בגלות 2,000 שנה. כשמתרגלים משהו 2,000 שנה, זה לא קל לצאת מזה. הם לא רוצים להיות עם. זה לא מעניין אותם מדינה. הם גם לא מבינים מה זה. זה עצוב מאוד. אפילו בני עקיבא באמריקה. נוער, ציוני, הכל הכל. לא הרבה עולים לארץ. מדברים על ארץ ישראל וזה ו... לא עולים. לא כולם, יש שעולים, ברוך השם. אבל הרבה לא עולים. נוח להם שם. בסיר הבשר. כן. ביציאת מצרים, היו יהודים שנשארו במצרים? כן, ארבע חמישיות. אמרנו, ארבע חמושים יצאו, אחד מחמישה. נשארו במצרים? כן. מה, איזה הם לא נורמליים? מה, למה הם רוצים להיות עבדים? אתם זוכרים את העבד? אהבתי את אדוני, לא אצא לחופשי. מה? אתה רואה
שאנחנו שיצאנו גם התלוננו בדרך. זכרנו את סיר הבשר, זכרנו את האבטיחים, מה המבלי אין כברים במצרים, המדבר הגדול הזה, ונמאס לנו מאמן, ואנחנו באנו לארץ צריך לעשות מלחמות, חסרים טיעונים. אז נשארו שם במצרים. כמו היום, מה אתה שואל על המצרים? עזוב, היום. למה חצי עם ישראל הם בגלות? למה הם לא עולים? מה? טוב להם, הנה, ענית. טוב להם. אבל פה טוב להם, מה הסיבה במצרים? בהצהרת כורש היה להם טוב. אז הרבה מהיהודים לא... אתה אומר, הם עבדים, למה טוב להם להיות עבדים? אבל אתם שוכחים על הבן אדם שאומר בתורה, אהבתי את אדוני, לא אצל החופשי. הוא רוצה להיות עבד. יש לו מנטליות של עבד. הוא לא רוצה לשבור את הראש, הוא לא רוצה. הוא אוהב. הוא אוהב. מבינים מה זה לאהוב? אוהב את המקום. התאהב. היו יהודים. היה גירוש ספרד, נורא. למה? מה חטאו? אמרו החכמים. לא חטאו כי היו בספרד. זה לא באשמתם. חטאו כי התאהבו בספרד. היו פוגרומים קשים בגרמניה. שכחתי, ראשי תיבות של קהילות. מגנצה. שפיירה. כן, למה? מה הם אשימים שהיו בגרמניה? לא. אשימים שהתאהבו בגרמניה. זה הבעיה. אין ברירה. אבל לא להתאהב. אבל אם נמצאים הרבה זמן, מתאהבים? כן. ארבע חמישיות האלה לא מתו בימי החושך? הם מתו בימי החושך. למה בימי החושך? כדי לא לעשות בושות. שלא יראו. הם מתו בימי החושך. הם רצו להישאר. חושך זה המכה האחרונה לפני מכת בכורות. ולכן, אבל רצינו להיות עם. התעוררנו, גם בים, גם 2000 שנות גלות לא רצינו להיות עם. ולפני 100 שנה, 150 שנה, אנחנו רוצים להיות עם. אנחנו רוצים מדינה שלנו וצבא שלנו וכו'. אם כן, במצרים נולד עם. זה נס שנולד עם. ואחר כך, כמובן, זה לא מספיק להיות עם. השאלה מה העם הזה? מה חסרים עמים בעולם? יש הרבה עמים. זה כבר מתן תורה. זה עם שמה שמיוחד לו, זה נשמה שמתאימה לתורה. אבל זה לא פסח, זה כבר שבועות. עם שמקבל את התורה. ואחר כך, זה יפה לקבל את התורה, אבל כל עם תיאורטית יכול לקבל את התורה. לא, השכינה שורה בעם הזה. אבל זה נושא אחר, זה סוכות. אבל פסח, זה יום הולדת של העם. ולכן, כל המצוות, זכר ליציאת מצרים, זכר ליציאת מצרים. כי אם לא היינו נולדים במצרים. באמת השאלה היא, למה להיוולד במצרים? זה מקום קשה. למה לא בארץ ישראל? אברהם אבינו היה ארץ ישראל. אבל זה כבר ענינו.
נולדים מתוך, אדם נבנה מתוך קשיים. אז פעם נתתי שיעור, הורים, ילדים, יש קשיים, זה בונה. אמר הורה אחד, אם קשיים זה בונה את הילדים, אולי נעשה להם קשיים? אמרתי, לא צריך ליזום, זה בלבד מספיק. זה בסדר, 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 בסדר. יוצאים ידי חובת קשיים, ההורים גורמים בלי להתכוון, אין צורך ליזום. זה בסדר, כן, מי רצה לשאול? למה זה נקרא זמן חירות הילד? למה זה זמן חירות הילד? אותו דבר. אותו דבר. ילד נולד, לא אומרים הוא יצא לחופשי. אומרים הוא נולד. ילד נולד, לא אומרים הוא נולד לחופשי. בגלל א', אשכנזים עושים שלום זכר. על מה הם עושים שלום זכר? כי הילד נמלט. זה אחד משלושת הפירושים. הוא היה שבוי בבטן אמו. אומנם נעים שם, חם שם, הכל טוב. ואז, עכשיו, הוא בן חורין. בית, הילד, כשהוא נולד, הוא עוד לא מוכן. הוא חצי אפוי. סוס לא. סוס נולד, אחרי חצי שעה הוא הולך. אפרוח נולד, קווי קווי, רץ, מיד, הוא מוכן. והתינוק, עד שיוצא ממנו בן אדם. יש סיבות ביולוגיות למה אדם יוצא חצי אפוי ולא מוכן. כי אם היה מוכן, היה לו ראש גדול. היה יוצא מהאימא, קורע את האימא. גם ככה זה קורה לפעמים. שהראש גדול מדי וצריך לא די התערבות, היה קורע את האימא. נוסף לכך, אם היה יותר גדול, היה כבד, היה נופל. לוחץ ונופל. אצל הבהמות, הן הולכות על ארבע. אז התינוק הוא שוכב על הבטן ככה, אבל אצל האמא הוא שוכב ככה, לוחץ. זה סיבות ביולוגיות. למה הוא נולד חצי אפוי? אבל הסיבות הרוחניות הן, כיוון שהוא קטן, מלמדים אותו. אז הוא מתרגל שצריך ללמוד. אחר כך הוא לומד כל החיים. אבל אם היה נולד ויודע את הכל, אז הוא לא לומד. אז הוא יישאר אידיוט. לכן הוא עוד לא בן חורין. מתי הוא בן חורין? בר מצווה. בימינו, גם בגיל בר מצווה, הוא עדיין שלושת רבעי אפוי. 18. שמונים אחוז אפוי. כן, אז גם גיל 18 הוא צעיר. אי אפשר להתחתן בגיל 18. זה עולה על סרטון. 22.5, בין 20 ל-25, הוא אפוי. מה, התנור לא פועל? לא, זה מאכל יוקרתי. זה לוקח יותר זמן לאפות אותו. יום אחד נסעתי עם אשתי. ראו בצד ילד קטן ערבי בן 6 עם צון. היא אומרת לי, תראה, הוא בן 6 והוא כבר מטפל בצון. והילד שלנו הוא בן 6, צריך לטפל בו. אמרתי, נכון. אבל נראה עוד 10 שנים, עוד 15 שנה, הוא עדיין יהיה עם הצון. ונראה איך יהיה הילד שלנו בן 20. ודאי, לוקח יותר זמן ללמוד כל מיני דברים, מאשר ללמוד להביא צון. ככל שהתוצאה יותר עליונה,
הבישול לוקח יותר זמן. והתבשלנו במצרים 210 שנים. לכן היינו מוכנים במידה מסוימת, לא לגמרי. היה צריך עוד מדבר 40 שנה, 250. וגם כשהגענו לארץ, לא היינו מסוגלים לכבוש את הארץ. היינו מפוזרים פה, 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 שבטים, התנחלויות, בשלטון פלישתים. 300 שנה בשלטון פלישתים. כששמשון עשה, היהודים מסרו אותו לפלישתים. הם אמרו לי, סליחה, אין לנו ברירה. אמר, בסדר, תמסרו אותי. הוא הראשון, שמשון, שהעיז להילחם נגד הפלישתים. וכמה היו איתו? אפס. לבד. לבד הוא לחם נגד הפלישתים. ומה הוא לא עשה להם? כיסח אותם. וביום מותו הוא הרג יותר פלישתים, סרני פלישתים, שרים, גנרלים, מכל חייו. אחר כך שאול לחם ודוד לחם. 300 שנה. רואים פה ספר על שמשון, השגתי תמונה של שמשון. רואים? זה שמשון. הוא אשכנזי או ספרדי? אתיופי. אתיופי. שבט דן. או אתיופי. מעניין. אתיופי. הקיצור, לקח עוד זמן. עד שנהיה באמת בני חורים ולא תחת שלטון פשישתי. דוד. שאול התחיל בתור מלך. שמשון בתור בן אדם. היה שובר את הראש. מה אפשר לעשות? ודוד הצליח. אז היה לנו חירות, אבל עוד לא מימשנו. אז למה זה נקרא חירות? חירות קשה. יודעים, אומרים שזית, יונה עם זית, זה סמל השלום, נכון? ערפאת מצטלם עם יונה וזית, כי הוא אוהב שלום. אין בעיה, שינוח בשלום על משכבו. אבל איפה כתוב בתורה שיונה וזית זה שלום? הנה, נוח. אבל לא היה שם מלחמה. וזה שלום. אומר הרב שמשון רפאל הירש בפירושו על התורה, א', מה זה עלי זית? יונה אוכלת עלי זית? זה אוכל עלי זית. אלא יונה אמרה, אומרים חז'ל, יהיו מזונותיי מרים כעלי זית ולא תלויים בבני אדם. אני מעדיפה להיות בת חורים ולאכול קש, מאשר להיות משועבדת לבני אדם ולאכול טוב. אם כן, אומר הרב שמשון רפאל, היונה והזית זה סמל החירות, וזה הנכונות לשלם בשביל החירות. זה לא בלבד חירות. לכן יש אנשים לא רצו חירות, לא רצו לשלם, גם באמריקה לא רוצים לשלם. לא רוצים ללכת לצבא, לא רוצים זה, לא רוצים זה. יש לזה מחיר. אם כן, זה יום הולדת, זה יום חירות. אמנם עוד לא חירות שלמה בפועל, אבל בכוח. יצאנו לחירות עולם. נולדנו בתור עם. אנשים צדיקים יש בכל עם ולשון. יש חסידי אומות העולם. גויים. יש גויים אידיאליסטים.
יש גויים שהצילו יהודים בשואה. יש יהודים, גויים, שנזרקו למחנות השמדה ומתו, כי הצילו יהודים. אבל זה גוי פרטי. אבל אנחנו מדברים על עם צדיק. זה אין אצל הגויים. אין עם צדיק. ולא יכולים. אנחנו ממלכת כהנים. גוי קדוש. עם צדיק עם צבא צדיק. צה"ל זה הצבא הכי מוסרי על פני כדור הארץ. מאשימים אותנו, בסדר. אולי צריך להיות עוד יותר מוסרי. אבל אנחנו עשר יותר. יש אחד הומוריסט שקוראים לו מאיר עוזיאל. קריקטורות. הוא נכד של הרב עוזיאל, הרב הראשי. הוא פעם כתב, אנחנו לא מבינים בתחרות העולמית מיס מוסריות, מדינת ישראל תמיד מגיעה למקום האחרון כאשר היא היחידה להתייצב לתחרות. הצבא מוסרי, כלכלה מוסרית. מה זה כלכלה מוסרית? אני לא דורש שיהיה שוויון. היה צריך להיות שוויון. למה? למה שהוא יהיה יותר עשיר ממך? למה? אבל זה לא יכול להיות שיהיו עניים. יש עניים בעם ישראל? ודאי יש. כנראה פחות ממדינות אחרות. הרבה פחות. אבל יש עניים. יש הרבה ילדים אוכלים מזון לא בריא. לחם, אורז, יטריות, תפוחי אדמה. אז לא רעבים. אבל זה לא בריא. צריך לאכול פירות וירקות. אבל פירות וירקות זה יקר. אז הילדים משמינים, משמינים. 30% מהילדים בגן סובלים מהשמנת יתר. וזה יגיע בקצב הזה ל-50%. השמנת יתר זה לא בעיה אסתטית. מה אכפת לי מה אדם הוא שמן או רזה? שטויות. זה בעיה בריאותית. זה דבר שצריך לתקן. אגב, איך קוראים לעניים במילה נרדפת? ספרדים. אבל בשביל מתכחשים לזה. אומרים, לא נכון, לא נכון, תראה, הספרדי הזה הוא עשיר. כן, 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 כן. סך הכל, הספרדים, הרבה יותר עניים מאשכנזים. אשכנזים תפסו את השלטון, את הכל, לא נותנים לספרדים להיכנס. שלא יספרו לנו סיפורים. לא כל האשכנזים, ולא בזדר, בזדר, בזדר. אבל בינתיים זה מחלה כבר 100 שנה. הדבר הזה. לא, הנה הוא ספרדי, כן, הוא ספרדי. הוא ספרדי שהשתכנס לגמרי. לא רואים שהוא ספרדי. אז מה החוכמה? אז זה לא יכול להיות. זה לא מדינה צדיקה. אם יש עניים, שחסר להם אוכל בריא. כמה זה עולה לחודש אוכל בריא לנפש? 1,000 שקל. 1,000 שקל. וזה הם 7. פלוס נורים 9. 9,000 שקל. זה מטורף. איפה יקרו 9,000 שקל בשביל אוכל? אוכל בריא, לא לוקסוס. פירות וירקות, זה יקר, פירות וירקות. לפעמים אני מוזמן לחתונה וזה,
אוכל כזה טוב, אין פירות, שמתם לב? אפילו בית מלון הזה, אין פירות. ירקות יש קצת. מה זה פה? כי זה יקר, פירות. אבל זה בריא. אז צריך כלכלה צדיקה, צבא צדיק, יחסים חברתיים צדיקים. מה זה בחירות מלכלכים אחד את השני? אתם לא נורמליים? לגמרי הם לא נורמליים. ומלשינים, מספרים שקרים, ואתה כזה, ואתם שומעים כל הדברים האלה. זה באמת. זה באמת. לשון הרע, ושקרים, וכל אחד מלכלך את השני. אפשר לחשוב שזה בריטים. וככה מדברים. אמר רבי ישראל, אבל אז איך אני אצליח בבחירות? אמר רבי ישראל סלנטר, אתה רוצה להיות טוב יותר מאחרים? אין בעיה. אל תחפור לשני בור, תבנה לך הר. מותר לי לומר, המפלגה שלי היא יותר טובה מכל המפלגות. מותר. אבל אל תגיד, כל המפלגות האחרות הן זבל. לא נכון. אל תלך לך אחרים. ודאי, מותר לי לומר שאני הכי טוב, כי אני רוצה שיצביעו. זה לא בסדר. מדינה צדיקה, לבחירות מכובדות, וכן הלאה. מה אתה מוכר נשק למדינות שרוצחות אנשים שעושים פוגרומים ושואה? אבל אנחנו צריכים להרוויח כסף. ודאי צריך להרוויח כסף. אבל יש גבול כמה למי מוכרים נשק. מוכר נשק לאמריקאים ואו שם. אתה מוכר נשק למדינות באפריקה שמשתמשים בנשק, לרצוח סתם אנשים, לאנוס נשים, לאנוס ילדות. אבל זה מכניס לנו כסף. בסדר, אני בעד כסף. אבל לכל דבר יש גבולות. זה לא ישר הדבר הזה. ועוד הרבה דברים שאנחנו צריכים לתקן. כל זה עוד מסבירים שאנשים צדיקים בעולם יש הרבה. מדינה צדיקה אין. אנחנו חייבים להיות מדינה צדיקה. ואנחנו מדינה צדיקה. פעם לא היינו. לכן היה חורבן בית חשבון חורבן השני. עכשיו אנחנו מסוגלים להיות מדינה צדיקה. אנחנו לאט לאט מתקדמים, לוקח זמן. לא, לא, זה לא ביום אחד. יכול לקחת שנים, עשרות שנים, מאות שנים. אף אחד לא יודע. אם אנחנו רואים שדרך ההשפעה שלנו זה דרך זה שנהיה מדינה צדיקה, אז העמים יושפעו. כן. אז איך כבר עכשיו בתהליכים האלה יש התכחשות מאוד גדולה לזה של הגויים כלפינו? קודם כל, אנחנו עוד לא אומה צדיקה. יכול לקחת 100 שנה, 200 שנה. בית, הגויים. הם לא רוצים להיות מדינות צדיקות. הם רוצים להיות פירי אדם. זה מפריע להם. הם כועסים עלינו על זה כבר כמה אלפי שנים. שבגללנו נעשו מוסריים במידה מסוימת. כי אמרנו לא תגנוב ולא תרצח ולא זה ולא זה ולא זה. לכן יש אנטישמיות. ככה אומר הרמב״ם. באיגרת תימן. ככה אומר הרב קוק בספר אורות. יש אנטישמיות, כי הכנסנו אצל הגויים להיות מוסריים. אז או שאדם הוא מוסרי או לא. אם הוא מוסרי, זה מעצבן אותו. בגללך אני לא יכול לעשות מה שאני רוצה. או שהוא לא מוסרי, הוא עושה מה שהוא רוצה, אבל עכשיו יש לו מצפון לא טוב. לכן הם שונאים אותנו. זה הסיבה של האנטישמיות. למה הם יהיו אנטישמים? גנבנו מהם משהו? לקחנו מהם משהו? לא נכון. בכל מדינות העולם אנחנו אנשים טובים וחמודים. הם לא רוצים, תלוי. יש גויים שמאוד מעריכים אותנו. והרבה לא רוצים. הם לא רוצים להיות מוסריים. הם רוצים להיות פירי אדם. החיה שבאדם. באדם בפנים, אדם הוא חצי חצי. חצי מלאך,
חצי בהמה. כולנו. צריך שהצד מלאך יגבר על הצד בהמה. אבל יש שרוצים לא. הרבה יותר נעים להיות בהמה. מה יש? בהמה משכילה עם משקפיים ועם מחשב, אבל בהמה חיה. אני רוצה להרביץ למי שאני רוצה, לוקח אישה שאני רוצה, אישה יפה אני לוקח, אבל היא נשואה. רגע, רגע, מפריע לך אני לוקח את אשתך? כן. כבר לא מפריע. אמרנו, מה? עוד מישהו מי יתווכח? לא, אמרנו. אבל אני לא רוצה את אשתך, לא רוצה, נגמר. זהו, זהו. אז יש הרבה אנשים, זה מה שהם רוצים. עדיין יש סרטים כאלה במערב, של המערב הפרוע. יורה פה, יורה שם, הוא חזק, מה זה פה? מזה אתה עושה סרטים? לכן יש אנטישמיות. קל וחומר להיות עם צדיק, ולכן כשיבוא משיח, יהיו לו מלחמות גדולות. יהיו לו מלחמות עם כל המין האנושי. והוא יצטרך לכבוש את כל כדור הארץ. זה לא יספיק שייתן להם שיעורים, ייתן להם קלטת של שיעור, שאמרתי. הוא יצטרך לכבוש את כל כדור הארץ, המשיח. מעניין, אה? פעם יום עצמאות, נשים רקדו ברחוב אחד, אומר לי, תגזור שהמשיח יבוא היום. אמרתי לו, למה? כדי שיהיה שלום. אמרתי, כשהמשיח יבוא, יתחילו המלחמות. הוא אומר, אז תגזור שלא יבוא המשיח היום. ואתם יודעים מה היה בסוף? הוא לא בא. רואים איזה... איזה כוח יש לי? שיבוא, זה כל אחד יודע לעשות. שלא יבוא. כוח. אז הוא מה שעכשיו יש לנו מלחמות זה רק חימום מקנה? המשיח יבוא ועושה מלחמות גדולות מאוד. מה, הוא לא יכול לשכנע את המין האנושי? בוודאי יכול לשכנע. יש לו אמצעי שיר. יש לו נימוקים קטנים, 10 מילימטר, יש לו נימוקים יותר טובים, 100 מילימטר, 150 מילימטר, תלוי. אם לא מצליחים לשכנע ב-150 מילימטר, משכנעים ב-300 מילימטר. יש לו שכנוע, יש לו שכנוע שנקרא טנק, זה די משכנע. יש לו זה. פעם. חבר אחד שלי תמיד היה, היינו יוצאים, היה אומר, רגע, אני בא מיד, אני לוקח את המשכנע שלי. האקדח הוא קרא לו המשכנע שלי. נכון, זה משכנע. מה אתה רוצה לשכנע אותם? בנאומים? פירי אדם? אז המשיח, הוא יעשה מלחמות גדולות. מדוע אדום ללבושך? הבגדים שלו אדומים מרוב דם. ובגדיך כדורך בגת. דורך בגת, משפריץ אדום. זה לא יפה, זה לא הומני. לא, זה לא הומני. מה שכל העמים רוצחים אחד את השני, זה הומני. והוא בא לעשות סדר, זה לא הומני. אבל למה הוא יעשה סדר? ייתן שיעורים בפרשת השבוע. לכן המשיח יכבוש כל כדור הארץ, אומר הרמב״ם, הלכות מלאכים פרק י' הלב. הוא משלו מים עד ים. מן הים עד הים, וקרקר, הוא יקרקר, הוא יתפוס כל בני שת. מה זה כל בני שת? כל המין האנושי, כולנו בני שת. אבל יש זמן. משיח זה בן אדם.
זה גם תקופה, גם בן אדם, אבל זה בן אדם. מה, בן אדם שיש לו כוחות על? מה, איך לא, לא כוחות על. מה, איך הוא השתלט על כל עולם? אני מנסה על ידי החבר'ה שילמדו אז במכינות. הנכד שלך, או משהו כזה, ודאי לא לבד, מה לבד. עם צבא. כמה צבא יכול? מה? כמה צבא שאני יכול? נראה לך. כמה יש יהודים בארץ? 7 מיליון. כמה יש ערבים מסביב, אויבים? 400 מיליון. נו. וכמה עוזרים להם? כמה יש מוסלמים בעולם? 1.3 מיליארד. נו. ונוצרים יש 2 מיליארד. חצי מיליארד אוהבים את היהודים, חצי מיליארד שונאים שנאת מוות, 1 מיליארד באמצע. יוצא שבערך יש להם, הם 400 מיליון ועוד עוזרים להם, נגיד, 2 מיליארד, 1.5 מיליארד. נו, אז אנחנו יודעים להילחם או לא יודעים? יודעים להילחם? המספר זה לא הכל. פעם היה רמטכ"ל, אמר, צבא קטן וחכם. לא, באמת? לא צריך לעשות. אנחנו צבא קטן וחכם. זה כתוב בתורה. אחד מכם ירדוף... איך כתוב? לא, אחד ירדוף 1,000, לא. לא, זה יותר מדי. אחד ירדוף 100. כל פנים, זה כתוב, שנהיה מעטים ונהיה. זה רואים דוד. גוליאת, צבא. שריון קסקסים, 3 מטר גובה מפחיד. ודוד, הוא לא יודע להשתמש בחרב, בנשק. הוא בא עם מקל. הוא אומר, למה אדם עם מקל? אני כלב. הוא, היה לו בתיק, הוא שם 5 אבנים. וביד הוא יחזיק את המקלע. סגור. גוליית לא ראה. והוא בא עם מקל, לטעות אותו. והוא רץ לקחתו, ותוך כדי ריצה, מוציא את המקלע, שם את היד בכיס, שם אבן, עושה... פאף! במצח. תוך כדי ריצה. והוא נופל, המום. לוקח את החרב שלו, חותך לו את הראש. אה? הוא טוב, אה? הבחור הזה. אז זה משל, שלפעמים הקטן מנצח את הגדול. איך חוכמה וגבורה. צריך אומץ וצריך תושייה. היה לו שריון קסקסים, אבל היה מקום אחד שלא היה מכוסה. תח, שם הוא פגע. ואז גוליית אמר, נה, נה, אני מרג אותך במקום ואתן נבלתך לאכול לבהמות השדה. אמר דוד, בהמות לא אוכלים נבלות. הוא התבלבל, שלי הוא. ואז הוא זרק, כי הוא אמר דבר לא נכון. הוא איבד אשתונותיו לרגע מרוב כעס. אמר דוד, זה במדרש שלי, הוא תח פרנפה, חתך לו את הראש. לכן אל תדאג. לא תמיד המספר קובע. יש עוד תכונות. נולדתם בעם הנכון, אה? לא רק בעם הנכון. בעם הנכון, ובזמן הנכון,
ובמקום הנכון, בארץ ישראל ובזמן הנכון, ולעם הנכון. לא כל אחד, אה? צריך להודות לשם. וגם במכינה נכונה, אבל זה כבר משני לעומת שלושת הדברים הראשונים. 2000 שנה זה היה לא המקום הנכון ולא הזמן הנכון וכולו, היינו מסכנים מאוד. עכשיו פה מדינת ישראל זה גן עדן, זה גן עדן. אם אתה פותח את השערים של ארץ ישראל, מגיעים לך מחר 1 מיליארד אנשים. לפחות, שיבואו פה לגן עדן. לפעמים אנשים אומרים לי, יש פה צרות. אתה מטריל מעצבן אותי. אתה לא יודע מה זה צרות. אני יודע מה זה צרות, כי כשהייתי תינוק, כבר אז היו לי צרות. כשהייתי תינוק, היה צריך להחביא אותי שלא אגיע למחנה השמדה. אוקיי? אז אל תדבר על צרות. אין לך מושג מה זה צרות. ברוך השם לא הגעתי, אבל אחרים הגיעו. מי זה אחרים? 6 מיליון. ואני בנס, נס ועוד נס ועוד נס ועוד נס, לא הגעתי. אז אני מקבל פיצויים מהגרמנים. בהתחלה לא רציתי לקבל, בסוף שכנעו אותי, מקבל פיצויים. ומה אני עושה עם הכסף? מוציא שיחות הרב ציודה. זה העונש שלהם. זה העונש. פעם הייתי בכותל, פגשתי בן אדם שאני מכיר, חזן כזה, אשכנזי. אמרתי, מה אתה עושה פה? הוא אומר, אנחנו עושים בר מצווה לילדים שהיו בגיל בר מצווה במחנות השמדה, וכמובן לא היה להם בר מצווה, ועכשיו הם בגיל 80, עושים להם בר מצווה בגיל 80. יפה מאוד. אמרתי, ומה אתם עושים בבר מצווה? טיול במנהרות הכותל, סעודה טובה, כמובן חזנות אשכנזית, והנה עכשיו הם יוצאים ממנהרות הכותל. תסתכל, הם יוצאים, 10 קצינים שלנו עומדים דום. אמרתי, זה הנקמה. זה הנקמה בגרמנים. יש לנו קצינים שעומדים דום. פה זה גן עדן, נולדתם בזמן הנכון. בזמן הנכון, במקום הנכון. מה עוד? לא נכון, במקום הנכון. בעם הנכון. מה? בעם הנכון. זה העיקר, בעם הנכון. גם במכינה הנכונה. אבל מי שיש עוד מכינות, אבל המכינה הזאת היא המכינה הכי טובה ברחוב הגיא. תחפשו ברחוב הגיא עוד מכינה, תמצאו. טוב, אשר לכם, פסח שמח.